מצאת, שגמרת פרשה גדולה, אני יודע מה החשיבות של הגופה, גם כלפי היום המשפט שלי לגבי האירוע עצמי. לצערי זה הגופה הראשונה שאנחנו רוצים או מתעסקים איתם. באמת שהעבודה פה, אם לא היינו עושים את זה טכני, לא היינו עושים את העבודה מזמן כבר. אני הייתי כמעט בוודאות שלא נמצא אותה. אבל לא פעמך, באמת בניסיון שלי, אני יודע שאי אפשר לדעת כלום. אי אפשר לדעת כלום. יכול להיות שהוא צודק והוא זרק אותו פה והיא נשרפה, לקרן יכול ששרפה לצד שני. תמיד קיוויתי למצוא, לא בשביל לעמוד פה, אבל בשביל לסיים את הפרשה הזאת. תשמע, זה טירוף, ואני שמח שהדבר הזה נגמר, ונגמר ככה. אחר צהריים קיבלו בני משפחה של ראש בצרפת את הבשורה על מציאת הגופה, הם חששו מהרגע הזה, וכבר היו מוכנים, והייתה קשה לנסות, וגם זה הרבה קשה. את רוצה לשבת בהליכון? תזהרי, לאט, לאט, תיכנסי, נו. שימי רגל ואז את הרגל השנייה, לא טוב. תכניסי את הרגל בפנים, אופ, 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 כל הכבוד, כל הכבוד, כל הכבוד!